אין הרבה חיות שיותר מפחידות מתנינים. אחרי הכל הם נחשבים לזוחלים הכי גדולים בצפון אמריקה. ועם השיניים המפחידות והיכולת שלו לשחות וגם ללכת, הוא יכול להפחיד בני אדם בקלות. חוץ מזה, תנינים נחשבים לחיה מאוד חכמה. הוא יודע לפתות את הטרף שלו ואחר כך לתקוף אותו באכזריות. תנינים יכולים להגיע לאורך של 7.5 מטרים ויכולים לשקול יותר מחצי טון. בזמן שרובנו היינו מעדיפים לשמור מרחק מהם, כמה אנשים חסרי מזל היו צריכים לפגוש אותם במקומות לא צפויים. בסרטון של היום נראה לכם 10 תנינים שנמצאו בבריכות פרטיות של אנשים. אני בטוח שכל הסיפורים שלנו מעניינים, אבל כדאי לכם להישאר למקום הראשון, כי הוא פשוט פסיכי. במקום העשירי, הסרטון הראשון שלנו מגיע לנו ישירות מפלורידה. הסיפור שלנו מתחיל בתנין די אמיד שהחליט ללכת לשחייה קצרה באחת הבריכות בחצר של משפחה. התנין חולץ על ידי בן אדם בשם פול בדר, שנראה כאילו לא מפחד מתנינים. פול התחיל לשחות מסביב לתנין עד שהוא סוף סוף התעייף, והוא הצליח לסגור לו את הפה עם מחסום. ואז הוא פשוט יצא משם והכניס אותנו מכונית שלו. נראה די קל בסך הכל. התנין שקל יותר מ-90 קילו, אבל זה לא נראה שלפול הייתה בעיה עם זה. הוא התמודד עם זה במקצועיות ודי בכלילות. במקום התשיעי. המקום התשיעי שלנו מתרחש ליד מגרש גולף. אחרי שאחד האנשים איבד את הכדור שלו, הוא הלך לבדוק אם הכדור עף לאחד הבתים שהיה בקרבת מקום. הוא חיפש את הכדור באחד הבתים שם, אבל נחשו מה? הוא לא מצא את הכדור, אלא תנין בגודל 4.5 מטר בקרקעית הבריכה. זאת הייתה חתיכת הפתעה, אבל הבן אדם לא ברח. הוא ישר הוציא את התנין מהבריכה בעזרת חבל. אחרי שהוא הצליח להוציא אותו מהבריכה, הוא גרר אותו עד שהוא הצליח להוציא אותו משטח הבית. במקום השמיני, יום הזיכרון לא מתרחש רק בישראל. גם ארצות הברית יש להם אותו והוא מתרחש בסוף חודש מאי. בגלל שזה חג והוא מתרחש בתחילת הקיץ, תוכלו למצוא הרבה אנשים שילכו לבריכה שלהם או אחת הבריכות בעיר. אבל זה נראה שאנשים הם לא היחידים שרוצים ללכת לבריכה. ב-2017 קבוצה של אנשים עורכת מסיבת בריכה. ונחשו את מי הם ראו. את התנין. בעל הבריכה התקשר למשטרה לעזרה, ומן הסתם שהשוטרים מקבלים קריאות כל הזמן על מסיבות בריכה שיצאו משליטה. אבל הפעם זה היה בגלל תנין. בטלפון אנשים אמרו שהתנין היה 2 מטר, אבל כשהעזרה הגיעה אמרו שזה היה תנין ענקי באורך של 4 מטר. במקום השביעי, בוקר אחד משפחה מצאה תנין בבריכה שלהם. הוא לא היה גדול כמו התנינים האחרים שהראיתי לכם, אבל הוא היה חזק בהחלט. כשהמומחה הגיע, הוא ראה תנין בגודל של 3 מטרים, והוא אמר שיש לתנינים קטנים יותר סיכוי לנשוך מתנינים גדולים. והוא צדק, התנין ניסה לנשוך את האיש מספר פעמים בזמן שהוא רדף אחריו מתחת למים. כשהוא היה מחוץ למים הוא ניסה לנשוך אותו שוב וקפץ שוב לתוך המים. המומחה אמר שחשוב לדעת איך החיה מרגישה ולפעול לפי זה, אחרת דברים רעים יכולים לקרות. בסופו של דבר צוות הצלה הצליח להוציא את התנין מהמים אחרי כמה דקות ארוכות בהם ניסו לעייף אותו. במקום השישי, הסרטון הבא מראה לנו מה יכול לקרות אם אתם לא תנקו את הבריכה שלכם. בן אדם הזה שקוראים לו אומר החליט לנקות את הבריכה שלו. הבריכה הייתה מלוכלכת מאוד והוא לא ראה כלום, אבל מה שהוא כן ראה היה בועות שיוצאות מהמים. הוא חשב שזה כמה דגים קטנים, אז הוא פשוט החליט לנקות את הבריכה ולראות מה זה. על פי מה שהוא אמר, הדבר הכי גרוע שיכול היה לקרות זה למצוא נחש. אבל הוא טעה ומצא תנין. הוא היה יחסית קטן, אבל הוא היה ממשיך לגדול אם הוא לא היה מוצא אותו בזמן. אומר התקשר לאחד החברים שלו שמבין בתנינים, והם לקחו אותו למקום בטוח. במקום החמישי, המשפחה בסרטון הזאת רצתה ללכת לשחייה קטנה בבריכה, אבל לרוע מזלה מישהו הגיע לפניהם. זה היה תנין, ומן הסתם אף אחד לא רצה לחלוק איתו בריכה. הם קראו לצוות החילוץ והם הסבירו שהם הולכים להוציא את התנין עם ידיים חשופות. זאת הייתה עבודה ארוכה, אבל הדרך הזאת היא הדרך הטובה ביותר במצב הזה. הם אמרו שלהשתמש בחבל או בדברים אחרים יהיה מהיר, אבל גם כואב לתנין. אז הם החליטו להשתמש בידיים שלהם גם אפילו שזה לקח יותר זמן. התנין לא היה הכי שמח שהוציאו אותו מהבית החדש שלו, אבל אני בטוח שהוא מעריך את זה שלא הכיבו לו.
במקום רביעי. אם להיות כנה, החיה הבאה ברשימה שלנו היא קרוקודיל, אבל בעיניי אין שום הבדל בין התנין לקרוקודיל חוץ מהפה והאף שלהם, אבל בשאר הדברים הם די דומים אחד לשני. הם חיות שיכולות לחיות גם ביבשה ויכולות לתקוף אתכם בתוך שנייה, אז נראה לי ששווה להכניס את הסיפור הבא לרשימה שלנו. הצוות הצלה שבא בשביל התנין אמרו שבהתחלה הוא פשוט נח ושחה בחופשיות. הבעלים של הבריכה הבין כמה זה חשוב להוציא את התנין מהבריכה, אבל לא היה לו אכפת. למעשה כל השכונה שהם גרים ליד אזור מלא בתנינים וקרוקודילים, וזה נראה שלא כל כך מפריע להם. במקום השלישי, יש אנשים שחולמים לשחות עם דולפינים או קרישים, ותאמינו או לא, יש כאלה שרוצים לשחות עם התנינים. אני לא מבין למה אנשים רוצים לשחות עם החיות האלה אחרי כל מה שראינו היום. יש מקומות שבהם אתם יכולים ללמוד ולשחות עם התנינים. אני בטוח שאתם עכשיו אומרים למה שאנשים יעשו דבר כל כך מסוכן, אבל החברה שעושה את הדברים האלה אמרה שזה בטוח במיוחד וזאת חוויה של פעם בחיים. במקום השני, כבר אמרנו את זה שתנינים קטנים הם לא בהכרח פחות מסוכנים מהגדולים, למעשה הם יותר מסוכנים כי יש סיכוי גדול יותר שהם ינשכו אתכם. התנין בסרטון הזה היה באורך של 3 מטרים. צוות ההצלה שהגיע השתמש במלכודת מאוחדת והוציא אותו מהברכה בביתך. אבל אתם יכולים לראות שהתנין לא אהב את זה כל כך. צוות ההצלה אמרו שהם ישחררו אותו בחזרה לטבע. לפני שנמשיך, תעשו לי טובה, תרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון ותיתנו בלייק, אתם לא יודעים כמה זה עוזר לנו. במקום הראשון, אתם יודעים מה יותר גרוע מלמצוא תנין בבריכה שלכם? 10 התנינים בבריכה, לא סתם. למצוא תנין באורך של 5 מטרים בבריכה שלכם. הזוג שחי בבית הזה אמר שהם הרגישו שמשהו כזה עמד היה לקרות. בגלל שהם גרים סמוך לנער בפלורידה, האישה שגרה בבית עשתה סריקה סביב הבית לפני שהיא שחררה את הכלבים שלה, ותודה לה שהיא בדקה את האזור, כי אז היא ראתה את התנין הענק הזה. האישה ובעלה קראו לצוות חילוץ שיבואו להוציא את התנין, אבל כשהם הגיעו לבריכה הם ראו שהוא יותר גדול ממה שהם חשבו, והם חזרו להביא ציוד יותר גדול. לבסוף הם הצליחו להוציא את התנין מהבריכה. תודה רבה שצפיתם עד כאן, טופ 10.